איך השלטון הפלסטיני ואיך העולם משתתף עם העם הפלסטיני בלא אלימות, אלא הפגנות לא אלימות. ואתם רואים את התמונה של השר הפלסטיני שנהרג שלשום. הנה התמונה שלו שנהרג שלשום, שהוא הלך לעשות הפגנה נגד הפקעת אדמה בתורמוס עיא. בגלל המתנחלים בשטחים מתקדמים לאדמות של תורמוס עיא, חייל, לא יודעים מאיפה בא החייל הזה, נתן לו מכה בכובע שיש לו על הראש ונתנו גז. הם רואים אותו בלי אלימות. ביקשו רופף ישראלי שישתתף בחקירה באבו דיס, כמו אבו כביר, יש מקום באבו דיס, באוניברסיטה, כמו אבו כביר. הוא אמר, אני לא יכול לחתום על נייר שכתוב בערבית, שהבדיקות שלו הכל אמרו שנהרג מהמכות שקיבל אותם מהחניקה מהחייל. היה מול המצלמות, מול העולם. כל העולם ראו את המצלמות, העותנאים שהיו שם בשטח, שהלכו לעשות חקלאות באדמות שמתנחלים רוצים לקח אותם בשבילהם, לקדל את התנחלות עיית תורמוס עיא. עכשיו, אם אנחנו כפלסטינים לא רוצים להשתמש באלימות, הלכנו להפגנות לא אלימות, מה נשאר לנו לעשות? אם הלכנו לאום, גם יש לנו שם הוויטו האמריקנים. צריך גם בעם הישראלי שירגישו, ישתתפו בהפגנות של הפלסטינים בשטחים, שתראו מול העיניים שלכם איך מתנהגים הצבא. הצבא שהיה לנו בו בשטח, היה לנו צבא מג"ב של השטחים, עם גיבים של צה"ל, שלפני 3 שנים רק עזבו את הכפר. אתם רואים עכשיו יש כוחות המון שם בכניסת תחנת דלק. זה כבר מ3 חודשים. ונתניהו צוחק על העם הישראלי. אומר, אנחנו נרגיע את ירושלים. כבר איך הוא ירגיע את ירושלים? איך הוא מאשר למתנחלים להיכנס למסגד אל-אקצא ולא מאשר למוסלמים? איך מאשר למתנחלים להתגדל ולהתקדם בבנייה ולא מאשר לפלסטינים? אתם יודעים שהרבה יהודים ופלסטינים מ-48 עזבו מזרח ירושלים? לא מזרח ירושלים אלא עזבו אוניברסיטה העברית. אוניברסיטה העברית בו עזבו אותה בגלל האלימות שיש לנו בכביש במזרח ירושלים. אנשים התחילו לפחד, וכל האלימות הזאת שבאה היום לעם ישראלי ממזרח ירושלים, השם לא הפלסטינים, השם הממשלת נתניהו, שמחפש איך להביא טרור לפלסטינים ולישראלים. לא מביא טרור רק ליהודים, אלא מביאים את הטרור לישראלים, לפלסטינים. שר בממשלת ישראל מחפש לגור בסילואן, ופלסטינים מזרח ירושלים אסור לו לגור במלחה, אסור לו לגור בקריית יובל, אבל שר מותר לו להיכנס, ויש חוקים. מקום סגור לעם אחד, שישאר עם אחד, למה אתה נכנס להפריע לו? צריך גם לזכור את זה שהאלימות שמתחילים אותם במזרח ירושלים, זו לא אנשים ירושלמים, אלא גזענות של עיריית ירושלים ושל הממשלה שרוצה לשלוט על ירושלים.